בקראש נעשה להשיג את הקראוט צ'סט ולעלות אותם על ארנה 5 בבלונס. אם למישהו יש איך לעשות
הקלפים האלה. ידידות להם 4. אני חייב. יש לנו עניין עוד לבל 6. קשה לי זה, אני עייף. יש לי גם אחר לימודים, עברתי מצב ביום שישי. סתם. 2 מצבים יותר נכון ביום אחד. אבל לא נורא. טוב חברים, אנחנו חייבים עכשיו הגנה, חתיכת הגנה כי הפסדנו, אז לא ניתן לו לשלש. שילושים לא אצלנו, שילושים לא אצלנו, שילושים לא אצלנו. יש לו שילש. רוז. יופי, כבר רוז עזר לנו במשהו. למשל אם הוא היה שם לנו את זה מקודם. ועד שהמינון עוד היה פה. מה? מה? יש לה רק מינון עוד בדק. כאילו, מה? הוא צ'יטר? טוב חברים, נראה לי אני עייף מאוד. טוב אז חברים, כאן נגמור את הסרטון שלנו. אם ננצח נקבל קראון צ'סט, אם נפסיד מצטער חבר'ה. היום זה לא היום שלי, גם טייפתי היום בבריכה. טוב חבר'ה, יש מלא דברים אבל שאני שונא בקיץ, ויש מלא דברים שאני אוהב, כמו בלודו. זה ערוץ חזק, תירשמו אליו. אני ארשם את השם שלו בתיאור. גם נונסטופ גיימינג חזק, תירשמו.
מה, הורידו לנו בניין? חברים, הפסדנו פה, ככה נראה לי. כן, הפסדנו חברים. ממש מצטער. אני מאוד מאוד מצטער שאין לנו קראון צ'סט. 9 מתוך 10. אתם יודעים מה? בשבילכם ובשבילכם אני אעשה קרב אחרון. כי אני עייף טילים, אם אתם מבינים אותי. אבל שאתם מבינים גם למה אני מפסיד כזה. הוריד לי את האינפרנו. הוריד לי את האינפרנו. איזה איתי הפקה. עד שהוא יתקוף ויקח שנה. מנצחים אותנו פה בדמג'. מנצחים. בשני הצדדים. דאגנו לך, פקה. טוב, עכשיו רק כן, מקחת? לא. חברים, פגע לנו בבניין. לא נכון. אוף. אתם יודעים מה? איך אני אדרבן אותו? תסתכלו טוב איך הוא לא ייגע בפקה שלנו. תסתכלו טוב. אין סקרמי. בום. אוי אוי אוי, שכחת משהו אחד אדוני. מזה. התקפת פתע. שיט, מה עשיתי? מה עשיתי? ניצחו אותנו חברים. לא הורדנו להם בניין אפילו. חברים, אתם רואים אותי עייף, נראה לי שגם לא שמעתם כמה זמן. טוב חברים, להתראות, אני אעשה ערוץ טוב, תירשמו לבלו דרופ ולנונסטופ גיימינג. תודה חברים ולהתראות.